אחמד טיבי קיבל את אחד העונשים החמורים שהוטלו בשנים האחרונות על חבר כנסת בעקבות נאום שבו השתלח בחברת הכנסת אנסטסיה מיכאלי, הוא הורחק לשבוע מן המליאה. הוא טוען לאפליה, ועדת האתיקה אומרת שהשמיע נאום שוביניסטי. הערב זה נגמר בעוד עימות מול המצלמות, הדיווח של כתבנו בכנסת עמית סגל. או שתוציאו אותה או שתשתיקו אותה, אחד ושניהם. שמעתי. בשבוע הקרוב יהיו בכנסת רק 118 חברים. אחת הורחקה בגלל מים. מה את עושה? השני הורחק בגלל נאום פוגעני. אנסטסיה, שנדפיקה לה האינסטלציה, גדלה שם בערוגות הזבל של ישראל ביתנו. אחוזת האמוק שפכה כוס מים על עמיתה, ולכן אני אקרא לילד בשמו. כוס אמוק. ועדת האתיקה של הכנסת קבעה היום, אנו מביעים שעת נפש מדבריו של טיבי, אשר כללו שפה נמוכה ודברי אלבון בעלי קונוטציות מיניות, משפילות ושוביניסטיות. חומרה מיוחדת רואה הוועדה בכך שמדובר בנאום שנכתב מראש, וגרם לזילות הכנסת ופגיעה בכבוד חבריה. העונש הרחקה לשבוע. הנאום אולי היה לא ראוי, אבל מעולם לא חטף חבר כנסת עונש חמור כל כך על התבטאות. על הגידופים האלה... לך תציין אתה! אז מבשר החטף רק הערה, את חבר הכנסת רותם בכלל לא דנו, אבל יותר מזה, כאשר חנין זועבי תקפה סדרנית בכנסת, את מנצלת את הדמוקרטיה, אם את תרימי יד, תוציאו אותה. היא הורחקה בקושי ליום אחד, וכשאנסטסיה מיכאלי ניסתה לתקוף פיזית את אותה זועבי, הסתפקו בנזיפה חמורה. ההבדל הוא נורא פשוט. לאחמד טיבי יש רקע עשיר בהתבטאויות מהסוג הזה. ועדת האתיקה תמיד בודקת הרשאות קודמות, ואני חייבת להגיד שמי שרוצה לעשות סיבוב תקשורתי בכותרות זוהרות על בסיס של ירידה לחשבונה של אנסטסיה מיכאלי, שיישא בתוצאות של ועדת האתיקה. מיכאלי עצמה הודיעה בתגובה כי טיבי יצא בזול, וכנראה לא ראתה הערב את ערוץ הכנסת. כוס, כידוע, בחולם ולא בשורוק, זה כלי מפלסטיק המכיל בדרך כלל 250 סמ"ק של מים המשמשים לשתייה או לשפיכה. הכנסת הזאת, אדוני היושב ראש, לא מוסיפה לי כבוד. אני מוסיף לכבוד. אתה לא מוסיף כבוד לאף אחד. אתה מוכן לא להפסיק אותי? אני אפסיק אותך מתי שאני מוכן? רוצה. אתה לא רשאי להפסיק אין לך שום זכות. על דעתי. יש גבול לחוצפה ולעזור את דעתי. אני אומר את דעתי. אנחנו לא סמרטוטים שלך פה. אתה סיימת הדברים. נתק לו את המיקרופון, לא נותן לך לדבר. אתה יודע מה דעתי על ההחלטה הזאת שלך? שב במקומך. היא ראויה לבוז. שב במקומך. והבוז הזה בערבית קוראים לו טוז. אני קורא לך פעם שנייה. טוז, איקום ופקרארקום. בשבוע הבא בוועדת האתיקה, דיון גם על הנאום הזה. איקום ופקרארקום. תלך בחוץ. רצח והתאבדות הם משפטים.